ערב טוב לכולם. בעזרת השם אנחנו נמשיך היום את המיני סדרה שלנו שאנחנו רוצים קצת להתעסק בפסיכולוגיה יהודית. שיעור שעבר היה לנו מעין הרצאת מבוא. סקרנו שלוש גישות שונות בפסיכולוגיה המערבית. דיברנו על הנושא הזה של שיטה הפרוידיאנית. היום קצת נרחיב ונעמיק בה היום קצת יותר במושג שנקרא תת מודע. נבין מיהו האדם, נבין שאנחנו לא כולנו זהים, כל אחד הוא שונה, כל אחד הוא אחר. כמו שהיה פעם שתי פיתות שלחו ברחוב, שתי פיתות. עבר ביניהם איזה בורקס, דחף איזה אחת הפיתות, אמרה, אימאללה, תראי איזה בצק אלים. אנחנו נלמד שכל אחד, כל אחד שונה מחברו. ננסה להבין מה גורם לשוני הזה. אז דיברנו קצת על שיטה פרוידיאנית, נרחיב טיפה היום ביותר. דיברנו על גישה שנקראת גישה בהביוריסטית, שלא מדברת דווקא שהמנוע של האדם הוא התת מודע שלו, אלא יותר התנהגות. תהיה ילד טוב, תקבל לפרס, תהיה ילד רע, תקבל עונש, זה מה שתכלס, שורה תחתונה, מניע את האדם. לא אכפת לי, תת מודע, לא תת מודע, תפסיק להתפלפל לי, אני רוצה עכשיו לצורך להגיד ילד שמרטיב בלילה, אני רוצה שיפסיק להרטיב, מה אני עושה לו? במקום להתחיל לחשוב למה הוא מרטיב, הוא רוצה עצומי, בגננת שלו פעם התעללה בו, זרקה לזה מילה. אולי, אבל הגישה בהביוריסטית יותר תכלסית כזאת, רבותיי, עכשיו הוא מרטיב, בואו נפסיק לו את ההרטבה. איך מפסיקים את ההרטבה? נשים לו איזה שעוונית, קוראים לזה, עם זמזם חשמלי, כל פעם שהוא קצת ירטיב, קבל כמה זרמים קטנים, זהו. ובעזרת השם, תאמיני לי, הוא יפסיק להרטיב. למה? כי הגישה הבהביוריסטית, למדנו שהוא שעבר, יותר נקרא לזה ברמת הפשט. כמו שיש פרדס בתורה, להבדיל, פשט, רמז, דרש וסוד, כאשר נקרא לזה פרויד, יותר מדבר על הסוד, מה עומד מאחורי כל מיני דברים, הגישה הבהביוריסטית יותר תכלסית כזאת, אוקיי, בוא ניתן לו סתירה, הוא יפסיק לעשות, בוא ניתן לו גזר, אז הוא ימשיך לעשות. ודיברנו על הגישה האחרונה, שלה אולי נקדיש באמת תשומת לב שהוא בפני עצמו, זה הנושא הזה של הגישה ההומניסטית, שטוענת, אוקיי, אנחנו, נכון, אנחנו חיות, אבל אני לא רק חיה. צורך העניין, חיה חיה על... לא, אדם, סבתא חיה. זה כמובן בחיה, היה לי סבתא כזאת, באמת. אדם באמת הוא חיה כזה. פעם נפלו שלושה לבור. אריה? לא. דוב, נמר וארנב. דוב, נמר וארנב. נפלו לבור אחד. אחרי שעתיים בתוך הבור, מסתכל על הנמר על הארנב, אומר, אם אני אהיה רעב, אני צריך לטרוף פה מישהו. אומר הארנב לנמר, אם אתה תיגע בדוב, אני קורע אותך. אבל... נכון, אני חיה, אבל לא רק חיה. הגישה ההומניסטית כבר יותר המתקדמת, יותר ה... מערבית העכשווית נקרא לזה, אנשים כמו קארל יונג, או יותר נכון העכשווים יותר, למשל ויקטור פרנקל, שמדבר על האדם שמחפש כבר משהו גבוה יותר, נקרא לזה סיפוק, מימוש עצמי, משמעות לחיים. כבר לא רק הנאה גשמית גרדה, אלא משהו טיפה מעבר. אני רוצה שתנו לי את הכבוד שלי. חיה לא צריכה דווקא את הנקודה הזאת, היא צריכה יותר את הסיפוק המיידי. האדם קצת חושב טיפה קדימה, אבל על זה נדבר אולי בשיעורים לפני עצמם. היום אני רוצה להקדיש את השיעור לנושא באמת מרתק, שמצד אחד נקרא לזה התת מודע של האדם, ומצד שני, ננסה לדעת היום איך לבצע החלטות נכונות ולא שגויות. איך אני יכול לא לטעות בחיים? כי הרי זה המטרה של כולנו, אף אחד לא רוצה לטעות. אף אחד לא רוצה לטעות, אדם לא רוצה לחזור פעמיים על דברים, הוא רוצה מה שאני עושה שיהיה עד הסוף וכמו שצריך. נלמד היום דרך עושים את זה, בעזרת אולי הפסיכולוגיה היהודית. אז בואו נחזור קצת לפרוידיאן. פרוידיאן החמוד אמר, האדם מורכב, נסכם את מי שלא היה שהוא שבר, מורכב משלושה חלקים, קרא לזה איד, אגו וסופר אגו. מה זאת אומרת? האיד של האדם זה התוואים הבסיסיים, זה האדם. בא לו עכשיו הנאות. שורה התחתונה, בא לו בנות. לבנים כמובן. ובא לבנות בנים, בדרך כלל. ולמרות שזה לא אותו דבר, זה לא שווה משקל. אני ראיתי מישהו שלח לי משהו נורא בארצות הברית, ניסו לעשות חנות למכירת גברים. מה הכוונה? באו בנות, רוצות להתחתן והמצב השוק קשה, אמרו נרכז להם את כל הגברים לחנות אחת.
אז בכניסה לחנות היה כתוב שלט גדול, נשים יקרות, יש פה 6 קומות בחנות. כל קומה יש סוג גברים אחד, ככל שעולים בקומות, הגברים משתדרגים כאילו. התנאי הוא כזה, מותר לבקר בחנות פעם אחת, אסור לך לחזור אחורה בקומות, ותדעי לך שבסופו של דבר, מה שנקרא, אם את בחרת, בחרת, ואם לא בחרת, זה יציאה מהחנות, זה דרך כלל לצאת מהחנות. טוב, בחורה ניגשת, עולה קומה ראשונה, כתוב שלט, פה יש גברים עם עבודה. נראית יפה, אבל לא... בוא נראה מה יש קומה שנייה. קומה שנייה, יש פה גברים עם עבודה שנראים טוב. או, התחלת לדבר. אבל זה רגע, שנייה. אמרו שזה הולך ועולה עם הקומות. מגיע הקומה השלישית, גברים שיש להם עבודה נראים טוב, ואוהבים ילדים. די, זה מרגש, זה... אבל חכה, תן, חכה, אולי יש פה משהו. קומה רביעית, גברים שנראים טוב, עבודה, אוהבים ילדים, ואוהבים לעזור בבית. די, מלאך? שנייה, אבל חכה, תן, תן בשר, אני רואה פה שיש פה התקדמות. קומה חמישית, גברים נראים טוב, עבודה, ילדים. אוהבים לעזור בבית, ויש להם חוש רומנטי מפותח. עכשיו התחלנו להתקדם. היא עולה, קומה שיט, זה הפיצוץ! מגיעה ישרת גברת, עד הקונה, 34,552, פה אין גברים בכלל, מכיוון שהקומה זו נועדה רק להראות לך שאי אפשר לספק נשים בחיים. להבדיל, להבדיל. לא ממש, אבל להבדיל, היה חנות כזאת למכירת נשים. גברים באו, 6 קומות, גם... קומה ראשונה, נשים שנראות טוב, יאללה. קומה שנייה, נשים נראות טוב עם כסף. קומה שלישית, נשים נראות טוב עם כסף ומתבטלות לבעל. אף אחד לא חיפש אפילו קומה רביעית. לקחתי, חבל להסתכל, לקחתי. ממילא ישנם הבדלים, ישנם הבדלים. אבל בוא נרד מתחת לפני השטח, בוא ניכנס לעולם של התת מודע של האדם. פרויד טען שהמנגנון עובד בצורה כזאת, שים לב טוב. העיד שלי זה התאוות שלי, בסדר? יצר של מין, של אלימות, זה מה שאני באמת, שימו לב טוב. אני זה היצרים שלי. למה אני לא מממש את כל היצרים? יש לי שתי בעיות עיקריות. בעיה אחת נקרא לזה האגו, זאת אומרת נקרא לזה החברה. אני לא גונב כי יתפסו אותי עוד דברים כאלה. ויש עוד דבר, עוד יותר עמוק, יותר גבוה, שנקרא לזה סופר אגו. זה שלב מתקדם יותר, זה כבר המצפון של האדם, זה בא בשלב מתקדם, זה לא עם ההתחלה. אז אני חוזר, הבסיס של האדם זה הרע שבו, הוא לא מממש את הרע, מכיוון שיש חברה ויש מצפון. זה משתן בגדול, זה המודל הפרוידיאני. עכשיו תקשיבו טוב. אמר פרויד דבר חכם מאוד. מה קורה לכל האנרגיה שכביכול רציתי משהו, נגיד אדם רוצה בחורה מסוימת, והיא נשואה, זאת אומרת, יש פה איזו בעיה מסוימת שעוצרת אותו. אדם רוצה לגנוב ויש משטרה. מה קורה לאנרגיה הזאת שרציתי ולא מימשתי אותה? אומר פרויד, היא נדחקת לתת מודע. והתת מודע, אם אני מסתכל מבחינת אחוזים, 5% מהאדם זה המודע שלו, 95% זה התת מודע שלו, או הלא מודע, נקרא לזה ברמה יותר מקצועית. רוב האדם זה התת מודע שלו. עכשיו מה שקורה, מה זה התת מודע של האדם? אם נגדיר שיש לי כביכול נגיד בית עם 4 קומות, אז 3 קומות עליונות ויש לי מרתף. ממילא כל החיים שלי זה פה, אבל יש עוד קומה ששם אני דוחק את כל הלכלוך, את כל הזבל, זה המרתף. במרתף יכול להיות ענק, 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 ענק. שם דוחפים את כל הדברים שאני לא מסתדר איתם, שאין לי מה לעשות אותם כרגע, שהלכלוך, הזוהמה, שם במרתף. המרתף של האדם זה התת מודע שלו. אמר פרויד, כל ההתנהגות שלנו במודע נובע מהתת מודע. ולכן כמעט ואין לאדם שליטה על חייו. למה? כי אני לא יודע באמת מה שורש הבעיה. אדם מפחד להתחתן. הוא יתרץ לי, לא מצאתי עדיין את הבחורה האמיתית. זה הסימפטום שהוא מתאר לי, אבל זה לא הסיבה. הסיבה נמצאת בתת מודע, שייתכן מאוד שהוא פעם נפגע, והוא פחד להיפגע פעם שנייה, יש לו ביטחון עצמי נמוך, הוא לא רוצה שיזריקו אותו, הוא לא רוצה אחריות, לא יודע, יש שורש פנימי יותר. הסימפטום שאומר לי, לא מצאתי, לא יודע, כל הבחורות אותו דבר. זה לא האמת, ככה הוא מתרץ את עצמו, כי הוא לא יכול לגעת, נקרא לזה, בתת מודע. לכן טיפול פרוידיאני קלאסי,
אתה מגיע לטיפול, אתה נשכב על כזו מיטה כזאת, המטפל בכלל של בצד, והוא אומר לך, המטפל, אחי, תתחיל, שחרר, שחרר! כאילו, דבר על הכל, על הכל, דבר, דבר, דבר! ואתה בטיפול הזה מתחיל לספר את כל השטויות שלך, כל הבלבולי מוח שלך, וזה דבר יפה. ושלמה המלך כבר אמר, דאגה בלב איש ישיחנה. זאת אומרת, עם אף אחד בעולם אני לא באמת פתוח. אם אני אמיתי כרגע, אפילו עם החבר הכי טוב שלי, או נגיד אשתי, במידה מסוימת, נגיד, וזה יש לנו קשר מאוד מאוד פתוח, שאני לא תמיד ממליץ על זה. תפתע, אני אסביר גם למה. אבל נגיד, יש לי משהו, אני אספר לה הכל, הכל. זה גם לא נכון. כי תמיד אני מספר לה 98%, 2% אני לא מספר. וה2% האלו, זה באמת הבעיה. ואני, למה אני אומר שאני לא ממליץ על קשר פתוח לגמרי? אני חושב שבזוגיות צריך להיות פתוחים, צריך להיות גלויים, אבל עצה שלי, אל תספר הכל. זה לא מחמיא לך משהו. גם לך, גברת. תשאירי בבית עם כמה דברים, תספרי את זה לחברה שלך. לא לבעלך אם את רוצה שימשיך לאהוב אותך. בוא נהיה איתי, מה, לא משנה. אם עכשיו היה פה מקרן מאחוריי, והיו מקרינים את כל התת מודע שלי, מה אני באמת רוצה לעשות, מה אני באמת חושב, נראה לי שהעולם היה מתנדף לאט לאט. זה טבע אדם, כל אחד מאיתנו מחבילה שלו, כל אחד מחבילה שלו. היה פה מרצה כזה באוניברסיטה. תוך כדי הרצאה, התחילו להתנדף לו מהרצאה. האחרון נשאר. ניגש אל המרצה, אומר לו, באמת, תודה רבה שנשארת. הוא אומר, עזוב, אני אהיה מרצה אחריך. יאללה, תמשיך, תמשיך. אבל, לכן יש שלוש דרכים להוציא מהתת מודע של האדם את הדברים הכמוסים. האחת היא לדבר. ביהדות זה דבר מאוד מאוד חשוב, כמו שאמרנו, דאגה בלב איש זיכרנה, ולמצוא חבר טוב. שאני יכול לספר לו באמת הכל, זה נכס. לכן אומרת המשנה במסכת אבות, קנה לך חבר. חבר זה נכס, שאדם שיכול לספר לו הכל, וגם אם לספר לו הכל, נקרא לזה הזהות שלי בעיניו לא תתקלקל. כי אני לא צריך לשחק את הפוזה, כביכול שחק על הביטוי, לידו. אני יכול להיות אמיתי איתו. או ביהדות יש נקודה מדהימה, שאני, שוב אני אומר את זה בתור אדם מאמין, זה, אני חוויתי את זה שבוע שעבר סתם, כי אני משתף אתכם, זה לדבר עם הקדוש ברוך הוא. לדבר עם בורא עולם, הרי אין לי מה להסתיר ממנו, כי הוא יודע עליי הכל. כאילו, הלוואי הייתי יכול להסתיר כמה דברים, אבל לא יכול. הוא קורא לי את המחשבות על פי היהדות, הוא יודע הכל, הכל. אז אין לי מה להסתיר, זו נקודה מאוד חשובה. לצורך העניין, אני לפני שבוע כמדוני זה היה, אני כבר לא זוכר כל כך. מתי הייתי במנהרות של הכותל? יום ראשון. אז נסענו שם לתת הרצאה לסטודנטיות, קיצור, זה קשר כזה, יש חברות הטלפונית, זה דבר מאוד נחמד. נשים חרדיות מדברות עם נשים פחות דתיות. לומדות בטלפון, חצי שעה בשבוע, כאילו שיחה, טלפון, שיעור תורה כזה בטלפון, אחת לשנייה, כאילו, מאישה לרעותה, כאילו, אישה לרעותה. מאוד יפה, מאוד התרגשתי, אז באתי לתת להם שיעור, כאילו, לשני הצדדים. אז היה לי זמן אחרי זה להיות בכותל. אני אספר לכם לעצמי סתם, כאילו, אני משתף אתכם. עכשיו, היה לי הרצאה אחרת, והקדימו לי את ההרצאה הראשונה, אז היה לי פער של איזה שעה בין הרצאה להרצאה, והיה לי זמן. באתי לכותל, אמרתי, פעם ראשונה יש לי זמן, מה זה פעם ראשונה? לא ראשונה, אבל כאילו, בזמן האחרון לא יצא לי. שיש לי עכשיו, אני יכול להתפלל שעה שלמה תפילת ערבית. אף אחד לא יושב לי על הראש, אני לא ממלא שום מקום. עכשיו אח שלי, שחרר! שחרר! אתם יודעים איזה עוצמה זו, סליחה שאני אומר לכם את זה. תפסתי איזה אבן, איזה... מה זה, התחלתי לבכות כמו ילד קטן, כמו ילד קטן, איזה כיף זה. איזה הרגשה, כאילו, רוצה לשלם לאבן אחרי זה, כאילו, לא, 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 על הסשן. לא, אבל כמובן ש... חס ושלום, כן. היה פעם איזה אחד, חתן צעיר, לקחת אשתו לכותל. אמרו לו, למה לכותל? אמרו לו, שתתרגל לדבר לקירות. סתם, חס ושלום. ודאי שאנחנו... אנחנו יודעים שאנחנו מדברים עם בורא העולם, וזו הרגשה אדירה, אדירה, אדירה לשחרר. לכן ביהדות זה כלי אדיר, אצל החסידות ברסלב קוראים לזה התבודדות. אדם עושה עצמו שעה ביום שהוא מתבודד עם בורא עולם, שהופך את כל מה שיש לו באמת בפנים, זה הרגשה של שחרור אדיר, פירוק של כל המטענים, אתה מרגיש אחרת, זה כמו להבדיל, לבוא למסאז', כן? או לבריכה, אתה נותן כמה בריכות, אתה משתחרר, אתה מתפרק, זה הרגשה מאוד טובה. לענייננו, זה דרך אחת, דרך שנייה, לדלות מהתת מודע, ותכף נבין איך, איך אנחנו מיישמים את זה בפועל. הדרך השנייה, נקרא לזה, זה Freudian sleep, זה נקרא באנגלית. בעברית נראה לי זה טעות פרוידיאנית. מה זה טעות פרוידיאנית? זה למשל, לצורך העניין, אני אומר, איך אני אוהב את הבישולים של אמא שלי? אשתי.
הדבר הראשון שיוצא לי, זה באמת מה שאני מתכוון. מה שאני תיקנתי, זה אחרי זה כאילו, אימאלה, אימאלה, אפס אותי. אשתי שומעת, סתם. זה הרעיון. אז זה נקרא טעות פרוידיאנית. מרצה מגיע להרצאה, טוב, בוא נסיים, והוא לא התחיל. כאילו, הוא טעה, הוא... הדרך השלישית ולה נקדיש שיעור בפני עצמו, זה העולם של חלומות. אולי שיעור הבא נדבר על זה, חלומות זה עולם בפני עצמו, זה מדהים לראות עד כמה אתה יכול ללמוד על האדם מתוך חלומותיו. בגדול, תגיד לי מה החלומות שלך, אני אגיד לך מי אתה. ויש לזה שני מישורים. כאשר פרויד לקח את זה לצד הפשטי, מה זאת אומרת צד הפשטי? חלומות טבעיים נקרא לזה. לצורך העניין, אם אדם חולם, כלבים רודפים אחריי. אז הוא יכול להגיד למה כלבים רודפים אחריו? אז אין לו בכלל כלב בבית. אז פרויד התחיל לחשוב כי כלב, אולי פעם מישהו רדף אחריו, הוא מרגיש רגשי אשמה, שהוא פגע באיזה חתול, ואולי... בוא נחפש את ה... אבל זה רמה טבעית. על זה אומרת הגמרא, אין אדם חולם אלא מהרהורי ליבו. תגיד לי, מה ההרהורים שלך? אני אגיד לך באמת מי אתה. היהדות מדברת על רובד נוסף. רובד של, נקרא לזה, חלום נבואי. לדוגמה למשל יוסף. חלומות יוסף כדוגמה. יוסף חולם שורי ירח וכוכבים משתחווים לו, שמש וירח וכוכבים משתחווים לו, אלומות משתחווים לו, האחים. הבינו את זה כמו פרויד. כביכול, יש לו שיגעון גדלות, בואו נוציא אותו מזה. הם לא ידעו שזה חלום נבואי. זה לא קשור לאיזשהו מאוויים פנימיים של יוסף, אלא יש פה משהו נבואי. ביהדות יש מושג של נפטרים שבאים בחלום. היה סיפור בירושלים לא מזמן, שהיה בה ברדיו, היה סיפור מזעזע. יש חנות לספרים יד שנייה בירושלים. בעל החנות קוראים לו ציון, ציון. ציון הזה מגיע אליו פעם בשבוע אדם בשם יויסף. יויסף הזה הוא אדם מאוד פשוט, אדם בן 40, חמוד כזה. מה הוא עושה למחייתו הדלה? הוא, יש דבר שנקרא גניזה כללית, שנמצאת בשמגר בירושלים. שם אנשים שלצורך העניין כל ספר קודש, דפים, שאני לא... זה דברי קודש, אסור לזרוק את זה לפח. מה עושים? עושים את זה בגניזה. גניזה זה... עושים את זה בכל מיני מחלים כאלה, ואחרי זה קוברים את זה, יש כל מיני פרסים כאלה דתיים נחמדים. אז יש מרכז שנקרא מרכז הגניזה הכללי. עכשיו, יוסף הזה היה מגיע למרכז הזה, ומוצא שם אוצרות. אוצרות. למה? כי הרבה פעמים אנשים זורקים ספרים ממש טובים. ממש טובים. רק קצת התבלה קצת, זה ישר, הוא היה לוקח את הספרים, בא לחנות הספרים יד שנייה של ציון, ומוכר לו את זה בסכום מסוים. תקשיבו טוב. אין למשל חנויות ספרים, אפילו הוצאת ספרים. יצא להם דף אחד שהוא לבן, מה עושים הספר? אין מה לעשות אותו. אז זורקים את זה לגניזה. אז יוסף זה מוצא את הספרים האלה, לוקח אותם, מצלם דף מתאים, מדביק פה, ומוכר את זה באיזה סכום מסוים. יום אחד, תקשיבו טוב, הוא מגיע לציון עם ארגז. הוא אומר לציון, תגיד לי, אתה רב? אומר, לא רב עם אף אחד. הוא אומר, אתה לא, איזה רב, רב, אתה יודע, פוסק, אומר לו, לא. אומר לו, מה השאלה שלך, אבל? הוא אומר, אני חייב לשתף אותך, סגור את החנות רגע. הוא נועל את הדלת, הוא מוציא לו את הארגז, הוא אומר, בוא תראה מה מצאתי. הוא פותח את הארגז, בפנים שטרות של מאות דולרים עם גומיות. הוא אומר, זה מצאתי בגניזה, תקשיבו טוב. הוא אומר, רגע, בוא נעשה, מה, אין פה כתובת, משהו, אולי זה שלך? הוא אומר, יש פה משהו. מוציא פנקסי צ'קים. שהיו גם כן בפנים. עכשיו, פנקסי צ'קים, יש לזה שם. אבל אז אין לך ברירה, אתה חייב להחזיר את זה. מצוות השבת אבדה. לא פשוט, איזה ניסיון זה. תחזיר את הצ'קים, את הכסף, תתרים אותם, תתרים אותם. איזה ניסיון, מה אתם חושבים? זה לא 100 דולר. והוא בן אדם שלמחייתו מוכר ספרים יד שנייה, תבין איזה מצב הוא נמצא, לא... קיצור, אין ברירה, על המקום, כשיהיה צרה לא יתפוס אותו, מרים טלפון לחדר 4-4, מברר את הטלפון של הבעל הצ'קים. שלום, נאבד לך משהו? אומר לא. אומר, אתה בטוח? אומר לו לא. אומר, טוב, תבואו ברגע לחנות, אנחנו נמצאים ברחוב ככה וככה, טוב וכזו וכזו. טוב, הוא מגיע. אומר לו, זה הפנקסי הצ'קים שלך? אומר לו, כן. נהיה לבן, לבן, כן. אומר לו, הארגז זה גם שלך? אומר לו, את הארגז, והבן אדם הזה, בעל הצ'קים, מתחיל לבכות. אומר לו, למה אתה בוכה? הוא אומר, אני אסביר לך, הקופסה הזאת לא שייכת לי, זה שייך היה לאשתי. עכשיו זה לא שייך לי, אבל זה היה שייך לאשתי. אשתי, זכרונה לברכה, כולה ברכה, אומר, היא נהרגה לפני 4 חודשים מתאונת דרכים. התחביב שלה, שכמעט היה המקצוע שלה, היא הייתה מתווכת, אבל לא של דירות. היא הייתה מוצאת משפחה נזקקת, בעיות בבית, וכן הלאה, אז היא הייתה הולכת לאנשים בעלי יכולת,
ומתווכת ביניהם. שהעשיר ייתן לעני, ואני אהיה לו, ככה הייתה עושה, זה הייתה, זה כסף שהיה מיועד לחלוקה לעני, וכנראה, שימו לב טוב. אומר לו, אני רציתי להגיד את הדבר אחד. שלשום, אשתי עליה שלום באה אליי בחלום, ואמרה לי, אני לא שקטה. ולא הוסיפה, לא אמרה שום דבר, לא אמנתי מה היא רוצה. מה את לא שקטה? אז תהיה שקטה. כאילו, למעלה שקט, זה עולם הדממה שם, אין פה... זה לא כאילו... אני לא שקטה. עכשיו אני מבין למה התכוונה. תקשיבו טוב, זה לא נגמר פה. ציון בא לחנות, יש בבית כנסת סעודה שלישית, סיפר את הסיפור הזה. היה בסעודה שלישית אדם בשם הרב צירקוס. הרב צירקוס יש לו תוכנית מוצאי שבת ברדיו מורשת. הרי אני, אותי, היה לי תוכנית בערוץ אחד. ראינו אותי לתוכנית שנקראת הבית היהודי. אחד מהאנשים שהיה בתוכנית קראו לו אורי רווח. אורי רווח הוא עיתונאי, שדרן כזה, שיש לו תוכנית גם במוצאי שבת של מלווה מלכה, ככה זה נקרא, והוא מערכת הרב צירקוס לסיפורים. אמר לו הרב צירקוס, יש לי סיפור חם חם מהתנור. איזה? יוסף וקופסת הדולרים. הוא סיפר את זה בשידור, אמר, תראו איזה מסירות נפש יש לי יהודי. מצא קופסה מלאה מלאה כסף והחזיר את זה. אז הוא סיפר שיוסף הוא לא בעל יכולות כלכליות וכן הלאה וכן הלאה. אז אורי רווח, זה השדרן, כאילו בא לתוכנית, אומר לאנשים בקהל, כאילו אלה המאזינים, אולי יוסף הזה מסכן, אין לו הרבה כסף, הוא עשה מסירות נפש, אולי מישהו מהציבור השומעים ירצה לעזור לו. אומר, הציפו את המרכזייה עד שהיא קרסה בטלפונים, אנשים שתו לתרום לי יוסף הזה, כאן, כאן, ג'ומו. אז אורי רווח התלהב מהטלפונים, מתקשר ליוסף הזה אונליין, כאילו בלייב, לייב, בשידור חי. אומר לו, תראה יוסף, תראה את גל הסיפור שלך, תראה כמה אנשים רוצים לתרום לך. אמר לי יוסף הזה, תגיד להם להפסיק להתקשר, אני לא מוכר את המצווה שלי. עשיתי מצווה, אני לא רוצה תמורה, חס ושלום. אני מבקש שאף אחד לא יתרום פה. תראו, סתם, אתה יודע איך זה רגש אותי? בדרך, חבש בלי תהי ציטי. אבל, אני רק אומר לה, תראה מה זה, בדרך כלל אדם, חלומות שלו, חלומות שלו. מה, כזה דבר זה פה בחלום. לענייננו, בואו נסביר דבר אחד מאוד פשוט. פרויד בעצם הסביר שהאדם הוא העיד שלו. האדם, המרכז שלו, זה הרע שבו. למה הוא באמת לא, איש לקרוא, בואו נקרא, זה לא דווקא רע, כן? אדם שאוהב דברים, ליהנות, תאוות כאלה ואחרות, זה לא דווקא רע. אבל הרעיון הוא שבוא נגיד, המרכז של האדם הוא הבהמה שבו, ועל הבהמה מלובשים כל מיני לבושים שעושות החמור שבו בן אדם. אבל הוא בעצם חמור. היהדות, דיברנו על זה קצת שיעור שעבר, אומרת בדיוק ההפך. המהות של האדם זה האדם שבו, מלובשת עליי תחפושת של חמור. מה הכוונה? אומר הפסוק, יצר לב האדם רע מנעוריו. ספרים חז"ל, מה זה? קודם כל, זה לא האדם, אלא יצר לב האדם רע מנעוריו. מה זה רע מנעוריו? מה זה מנעוריו? ברגע שהוא בן 18, מה זה נעוריו? אומרת הגמרא, מרגע שהוא ננער מרחם אמו. זאת אומרת, כל עוד הוא לא יצא לאוויר העולם, עדיין הוא צדיק כזה, יוצא מהבטן של אמא שלו, וואלה! סוף את העולם עכשיו. זה היצר הרע. מה היה עם התינוק לפני שהוא יצא מבטן אמו? מה היה עם הנשמה לפני שהתלבשה בגוף? אומר הזוהר, ודאי שמהותו של האדם היא טובה. דוגמה שלא נוהגת להיום, בתקופת הסנהדרין, כולם מכירים את הדוגמה הזאת, מה קורה אם אישה רוצה להתגרש מבעלה והוא לא רוצה לתת לה את הגט? מה עושים בתקופת הסנהדרין? תופסים אותו, קושרים אותו בעדינות לאיזה כיסא, ומפרקים אותו איבר איבר. עד שהוא אומר, בסדר, בסדר, בסדר. מכים אותו עד שהוא אומר, רוצה אני. שוב אני אומר, לא יתפוס מסקנות בלי אלימות, כל אחד יחשב להתחיל לעשות פה, אני סנהדרין, כן, אני סנהדרין. אבל... הוא לא רוצה, אנחנו נגרום לו לרצות. שואלת הגמרא, אבל אין כזה דבר, אין אדם מגרש אשתו אלא לדעתו, אתה לא יכול לקפוץ, מה, זה כפייה דתית פה? תשובה, זה לא כפייה דתית. רק אני עוזר לו להגיע למסקנות הנכונות. מה? כמו בשבק. עוזרים לו להגיד את האמת. עוזרים לו להגיד את האמת. זאת אומרת, שימו לב טוב.
בפנים אדם רוצה להיות טוב. אדם על פי האמת במהותו הוא טוב. אין רע, אין אדם רע. יש אדם שרע לא, דיברנו על זה פעם. במהותו האדם הוא טוב ביהדות, רק מה? מלובש עליו כל מיני יצרים בעייתיים כדי להעמיד אותו בניסיונות. ממילא, תבינו טוב. אם אני רואה דבר מסוים, אני רוצה אותו עכשיו. האינסטינקט הראשוני שלי זה לא הפנימיות שלי. זה ייקח לי זמן להגיע לשם. אם אני עכשיו רואה, סליחה שאני בחורה, כן? יש לי אהבה מבת ראשון. האם האהבה מבת ראשון זה יצר הטוב או יצר הרע? גלה לכם, יצר הרע. למה? כל דבר שהוא בבהלה, בחיפזון, החיפזון מין? השטן. כל דבר שאתה מתלהב יותר מדי, סימן שאלה ענק צץ לך פה. אם זה ביישוב הדעת, אתה נרגע, תכף נסביר לכם איך עושים, מה עושים, אבל הרעיון הוא, כל דבר שאתה יותר מדי נבהל אליו, הוא לא חיובי. שימו לב טוב. לא שאני פוסל אהבה מבת ראשון. יש, אולי יש. בדרך כלל יש אהבה מבת ראשון, יש גט מבת שני. תבדוק. היום יש כל מיני דברים כאלה, שמר, פיק-אפ, שלוש נקודות. מה זה הדברים האלה? מה, אנחנו פה... שוק! אבל, דוגמה אחת פשוטה, כן? בפרשה של חטא העגל. מה זה חטא העגל? שימו לב טוב את הדבר הזה, זה כל העם שלנו קשור לזה. חזרנו, רוב, חלק מהפורעניות שלנו היום זה עוד תיקון של חטא העגל. מה זה היה שם בכלל? חז"ל אומרים שחטא העגל היה מאוד פשוט, הם היו אנשים בדרגה מאוד גבוהה. הם לא היו סתם איזה ארכי פרחי. הם היו לפני 40 יום במעמד הר סיני, שמעו את בורא עולם מדבר איתם, זה לא משחק. נו, אז מה? מה קרה להם פתאום? מה אתה עובד עבודה זרה? מה זה העגל הזה? איך הוא נכנס פה לתמונה? חז"ל אומרים, זה לא היה עבודה זרה, זה לא היה שום דבר, תקשיבו טוב. משה רבנו הרי היה המתווך ביניהם לבין בורא עולם. משה רבנו אומר להם, אני הולך עכשיו לעלות להר 40 יום, 40 לילה, בשעה שישית אני מגיע, של יום ה-40. הם חיכו לו. עכשיו תבינו, הם אנשים בדרגה מאוד גבוהה, עד כדי כך שהם ראו הרי גילוי שכינה, היה קריאת ים סוף, ראו את בורא העולם במעמד הר סיני, שמעו את האלוקים מדבר, הגיעו לדרגת נבואה, לשון חז"ל, מה שראתה שפחה על הים. כלומר, הדרגה נמוכה ביותר באדם כביכול, מה שראתה שפחה על הים לא ראה יחזקאל בן בוזי הנביא. הגיע לדרגות אדירות, אדירות, אדירות. ובכל זאת, שימו לב טוב, משה רבנו אחר 40 יום לא מגיע, אין טעו בחשבון. הם היו צריכים לחכות עוד יום אחד. אבל לצורך העניין הם מחכים, לא רואים אותו. יצר רע השטן עושה להם תצוגת תכלית. מופע פירוטכניקה. ממש, הלוויה של משה רבנו. השמיים נהיו שחורים. רואים מלאכים יוסף בסתר העליון, יושבים בסתר העליון, הולך ככה עם אהרון, עם אהרון, הולכים ככה. משה רבנו, ממש כאילו הלוויה. מה זה שיעשו? מה זה שיעשו? אומר ספר הכוזרי במאמר א', כמו שלצורך העניין, אם משה רבנו לא היה מגיע, היו עושים איזה בית כנסת, משהו, כדי להתפלל, להתחיל לה... אז העגל היה כמו בית כנסת. אז למה כל כך עושים בלגן? חטא העגל, העגל. מה הבעיה בחטא העגל? מה היה שם הבעיה בדיוק? תסביר לי. הם רצו מתווך בינם לבין האלוקים, אנחנו לא בדרגה לדבר עם האלוקים. הוא מחזר לחטא היה, וזה היסוד של כולנו, וזה פה אנחנו נתחיל בעצם. החטא שלהם היו, היה, כך אומר הפסוק, ושרו מהר מן הדרך. מה אתם מתלהבים? מה ריצה? מה ריצה? חכו קצת. בסדר, משה רבנו לא מגיע. תשנו על זה לילה אחד. תחשבו על זה. בלי לחץ. הבהלה זה דבר גרוע. בהלה זה גם פחד שאתה נבהל ממשהו. פחד זה דבר טבעי, זה דבר ראשוני שקורה לאדם. אני מצאתי את זה אפילו משה רבנו, סתם אני אראה לכם את זה, כן? משה רבנו כאשר הוא נמצא בסנה. בסנה. אז הוא אומר לקדוש ברוך הוא, הם לא יאמינו לי, הם לא יאמינו לי. אומר לו, אין בעיה, בוא תיקח מה יש לך ביד, מתה, זרוק את המתה, יהיה בסדר. זורק את המתה, והיא אומר, השליחהו ארצה, שימו לב טוב, והיא השליחהו ארצה, והיא למה? לנחש, המתה נהיה לנחש. מה קרה משה רבנו? וינוס, משה מפניו, משה ברח. מרישי, כביכול. מפחד מנחשים, אתה ילד קטן. תפוס אותו עם העקב על הראש, רוצץ אותו. טבע של אדם לפחד. אתה תבהיל מישהו, הוא יפחד. האינסטינקט הראשוני זה פחד, זה בהלה. בזמן שאתה בבהלה, אל תחליט החלטות.
בהלה יש לזה שני פירושים. כמו בהלה, פחד, יש בהלה קדימה. פחד גורם לי לברוח. בהלה קדימה, כמו שבהלה לזהב. אני רוצה. זה לא סימן טוב. תעצור. תתבונן. אל תהיה אימפולסיבי. שימו לב טוב. דוגמה אחת פשוטה. יש שבע מצוות לאדם שלא יהודי. השכלה כללית, גן עדן לא שייך רק ליהודים. גן עדן שייך, על פי נקרא לזה המסורת היהודית, לכל מי שקיים מצוות. איזה מצוות? יש כל מיני מצוות. גם לאדם שלא יהודי יש לו שבע מצוות. אם הוא מקיים אותם, יש לו עולם הבא. איזה מצוות יש לאדם שלא יהודי? תקשיבו טוב, שבע. איזה לו הם? שלוש עבירות חמורות שיש ליהודי זה גילוי עריות, עבודה זרה, שפיכות דמים, ועוד א', ב', ג', ד'. מה הכוונה? א', זה נקרא עבר מן החי, תכף נסביר. ב', זה נקרא ברכת השם, אסור לקלל כביכול. ג', זה גזל, ד', זה דינים. כלומר שכל עם צריך לעשות לעצמו חוקה ומשפט. אי אפשר שיהיה הפקרות. זה שבע מצוות. אם האדם הלא יהודי שומר את זה, יש לו לא הבא, נהדר, הכל פיקס. אומר המהר"ל, אחד מגדולי המקובלים, יסוד פה מאוד מעניין לכולנו. השבע מצוות הללו הם כנגד המנורה בבית המקדש. המנורה בבית המקדש הייתה בנויה משני חלקים. צד אחד שלושה נרות, צד שני שלושה נרות, והנר המרכזי, המערבי, באמצע, הוא העיקרי. אומר המהר"ל, שלוש מצוות בין אדם לחברו. איזה? גזל, דינים, שפיכות דמים. שלוש מצוות בין אדם למקום. איזה? עבודה זרה, ברכת השם וגילוי עריות. למה גילוי עריות? כאילו בינו לבינה זה קשור לקדוש ברוך הוא, אל תפריע, תן לעשות מה שבא לי. זה הרעיון. אפילו אם שני בני הזוג מסכימים, אם הוא לא רוצה, הסתבכנו. אוקיי? זה שלוש מצוות בין אדם לחברו, בין אדם למקום. מה באמצע? עבר מן החי. זה כביכול העיקר. מה זה עבר מן החי בכלל? עבר מן החי בגדול זה ככה, תקשיב, נגיד בא לי על איזה תרנגולת, נגיד אני לא יהודי, בסדר? בא לי איזה תרנגולת, אני רואה את הפולקלה שלה, מה זה עושה? אני אתן את הפולקלה, לא, אסור לך. לא לאכול יצור חי. בא לך איזה שבלול, לא, לא, לא. חכה שימות הבחור. אל תהיה אימפולסיבי, אל תהיה אימפולסיבי. בא לך משהו, חכה, חכה. תן לו למות, תשחט אותו. תהיה עדין, אבל תהיה עדין. לא לקרוא הכל, לא, לא. נו, זאת אומרת, היהדות אומרת, תקשיבו טוב את היסוד. גם אדם שלא יהודי, כן יהודי, זה לא משנה. אני מבקש מכל מין האדם, אומר האלוקים, יסוד אחד מאוד חשוב, אל תיבהל. אל תיבהל קדימה, אל תהיה אימפולסיבי. פגעו בך, עשו לך. אומרת התורה, אני מצפה ממך לשלוט. לשלוט על עצמך, לשלוט על מה שיוצא ממך, לשלוט על מה שנכנס אליך, כל המהות של האדם זה שליטה. כאשר בטיפול פרוידיאני, אני נותן לך לעשות מה שאתה רוצה, כי זה אתה. אי אפשר לבלום את זה. לך לאיזה פינה, תעשה מה בא לך. העדות אומרת, אני מצפה ממך לשלוט על עצמך. בכל שטחי החיים, תבינו טוב, בכל שטחי החיים, בין אדם לחברו, שמישהו פגע בי, לקח לי, עשה לי, אשתי, בעלך, הילדים, התורה דורשת ממך שליטה. ומצד שני, בין אדם למקום. גם אף אחד בעולם לא רואה אותי. אני בתוך החדר שלי נעול. אף אחד לא רואה אותי, אף אחד לא ידע מזה. אל תעשה שטויות. היהדות דורשת ממך שליטה. שליטה על כל מה שקשור למאוויים הפנימיים שלך. ומפה, אתה תגיע בעצם לשלמות האמיתית של האדם. ואת זה נעשה בעזרת השם אחרי ההפסקה. הרב פנגר מדבר בגובה העיניים. מצחיק. מאוד מאוד ממליץ לכולם. באשר הם, בין אם הם צעירים, מבוגרים, חילוניים, דתיים. אפשר להתחבר כמעט לכל מילה שלו. אין אחד שלא מרגיש את זה
אתה נכנס לך ישר ללב, כל הדברים שהוא אומר. אני חייב להגיד שהפכתי להיות מחור, הייתי בטוח שמתישהו זה יפסיק לי, שמתישהו אני ארגיש שזהו עבר לי, כמו שאומרים. כמו שאתם רואים, אני לא כל כך דתי, אבל בכל זאת נמשך מאוד לסיפורים ולתובנות. ערוץ הידברות הפך להיות לא רק הבית שלי, אלא הבית של המון המון יהודים בארץ ישראל. מעבר לזה שהמפגשים כאן בימי חמישי הם בעקבות ערוץ הידברות שהגענו אליו, והרב פנגר מבחינתנו זה הבילוי המשפחתי המשותף שלנו. בוא נסכם את מה שדיברנו. היום ניסינו קצת להיכנס לתוך המושג של התת מודע של האדם. אמרנו שלמעשה, על פי לפחות התיאוריה הפרוידיאנית, זהו הוא האדם. וממילא המרכיב העיקרי של התת מודע, אפשר להגיד שזה האיד של האדם. זאת אומרת, הדחפים, התאוות שלו, שבעצם הודחקו לאיזשהו בוידם כזה מצד אחד, או מרתף מצד שני, שכאשר הדברים האלה זולגים למודע שלו, בצורה לא מודעת, זה מה שמניע אותו. כך שהאדם, על פי פרויד, לפחות ברמה המודולרית, האדם הוא יצור רע כזה. הוא חיה, הוא חיה שברמה מסוימת צריכה לתת דרור לרצונות שלה, לשאיפות שלה, למאוויים שלה, במגבלות כמובן של החברה או דברים כאלה ואחרים. היהדות אומרת שהאדם במהותו הוא טוב. זה לא אומר שאין לו באמת תת מודע, ודאי שיש לו גם תת מודע, אבל סתם ככה, הגמרא מסכת סוכה. דף נון בית עמוד בית אומרת שישנם שבעה שמות ליצר הרע. למושג, לכוח הרוחני שנקרא יצר הרע, על פי הקבלה, מביאה הגמרא את התשובה שיש שבעה שמות. קראו לו רע, תמה, אבן, יש לו כל מיני שמות כאלה. השם השביעי הוא צפוני. לא צפוני, צפוני. מלשון דבר שהוא צפון. זאת אומרת, גם בפנים של האדם יש גם כזה יצר רע, נכון. אבל לא הוא האדם, אמרנו שהוא דבר שמתלבש על האדם ברגע שהוא ננער מרחם אמו. כדי להעמיד אדם בניסיונות, כדי לתת לאדם את הבחירה החופשית, כי אם לא היה לי כזה דבר שנקרא יצרה, אז לצורך העניין הייתי רובוט, הייתי מלאך, אותו דבר, הייתי תמיד בוחר בטוב ולא נמשך אפילו לרע. ממילא החיצוניות של האדם זה הרע, הפנימיות זה הטוב. כיוון שאני נפגש קודם כל עם החיצוניות, או לצורך העניין, כאשר אני נפגש בדבר כזה או אחר, הדבר שנפגש עם הדבר ההוא, זה החיצוניות שבי, קרי הרע שבי, אמרנו לא לפעול מתוך אינסטינקט. כי לפעמים האינסטינקט הראשוני הוא בעקבות בהלה כזו או אחרת, לחיוב או לשלילה, לרצון או לבריחה, ופה אדם צריך לשלוט בעצמו. נכון? שניים דברים שהאדם לא שולט בהם. היה איזה אחד, שניים באוטובוס. אחד התחיל להתעטש. ככה כל הזמן לשם. זה שיושב לידו, הוא אומר לו, אולי תשים את היד. מה ניסיתי, אבל זה לא הפסיק את היתוש. יש דברים שהם לא בשליטתו של האדם. אבל השאלה היא באמת, מה מצפים ממני? ונגענו בנקודה קצת לפני הפסקה, שאפילו אם אני בחדרי חדרים, אף אחד לא יודע ואף אחד לא שומע, גם שם אני צריך להיות בן אדם. הנקודה העיקרית, שימו לב טוב, שאני רוצה להדגיש אותה, שאדם לא ייבהל. לא להיבהל. לכאן או לכאן, היה פעם איזה זוג שהלך לחנות רהיטים, קנה ספות הביתה. מגיע מוביל, הם רואים, הביאו להם ספות שחורות. מה זה ספות שחורות? הם לא רוצים שחורות. ניגשים לחנות, באים לבעל החנות, אומרים לו, אדוני, אנחנו ביקשנו ספות בצבע זית. אמר להם, מה, אין זיתים שחורים? לא להיבהל. אתה רואה משהו שהולך נגד התכנונים שלך. האינסטינקט הראשוני למדנו זה להיבהל. משה רבנו מדבר עם בורא עולם, מה צריך יותר מזה? תוך כדי שהוא מדבר עם בורא עולם, רואה נחש נבהל. טבע האדם, האינסטינקט הראשוני זה להיבהל, ברור. אם יפחידו אדם מסוים, אתה לא יכול לא לפחד עכשיו, אתה מפחד, זה טבע האדם. רק תזכור, להשתדל כמה שיותר מהר להתאפס על עצמך, ואם אתה רואה שעכשיו אתה בבהלה כזו או אחרת, אל תעשה החלטות. זה לא הזמן. לעשות החלטות זה אך ורק ביישוב הדעת. ופה בעצם זה התת מודע של האדם. הרובד העמוק ביותר אצל האדם, נקרא לזה הבחינה הרוחנית שבאדם, תקרא לזה נשמה, תקרא לזה איך שאתה רוצה. זה הרובד האמיתי של האדם, אבל איך להגיע אליו? יש פסוק
שמביאים את זה בעצם במחזה, שאליהו ראה כבחת מחזה אלוקים בנבואה, אז יש שם מספר דרגות. הייתה בהתחלה רוח שערה. אז הוא מחזל לא ברוח השם, הרוח לא בא, הקדוש ברוך הוא לא בא ברוח. היה שם אש, מופע של אש, לא באש השם. היה שם שערה, לא בשערה השם. בסוף היה כל דממה דקה, ושם השם. בורא העולם נמצא כביכול במקום של שקט. כל דממה דקה. אם אני רוצה להתחבר לתת מודע שלי, לרבדים הפנימיים שלי, זה רק ביישוב הדעת, בשקט. שאני סוער, שאני בבלגן, אתה לא יכול לגעת ברובד של התת מודע שלך. אתה חייב להירגע, להירגע. זה הרעיון, פעם שאלו את אחד האדמו"רים, מה זה נקרא חסידות? בוא תסביר לי חסידות, אבל על רגל אחת. הוא אומר, חסידות זה בניית גשרים. איזה גשר הוא המהותי ביותר בחייו של האדם? המקובלים מסבירים שיש הרי שני מנגנונים לאדם, ודיברנו על זה כבר בהרצאות קודמות, האחד זה השכל והשני זה הלב. על פי הקבלה, השכל והלב זה שני מנגנונים, כאשר השכל נקרא לזה כמו השמיים, הרוחני, והלב זה הארץ, הגשמי. החיבור שאדם צריך לעשות זה גשר בין הלב לשכל. מהשכל ללב ומהלב לשכל. זאת אומרת שהשכל ידריך את הלב כיצד לפעול, והלב יחמם את השכל ברגע שהוא בחר בבחירה נכונה. שני מנגנונים, שהמנגנונים האלה צריכים להיות דו צדדים, כל אחד עם היתרונות שלו, אבל חיבור נקרא בקבלה דעת. זה המושג של יישוב הדעת. חיבור מושלם בין השכל לרגש. לא שאני פועל רק מהרגש שלי, בא לי משהו עכשיו, תחשוב, תירגע. תשקול את כל הצדדים. אתה מרוצה בת זוג. היה סיפור שסיפור, משהו מזעזע. יש עיתון כזה, גם עיתון, אבל גם אתר שנקרא בשבע. היה שם בחור בשם עודד מזרחי, יש לו סיפורים מאוד מעניינים כאלה, סיפורים אישיים של אנשים שסיפרו לו, אז הוא פרסם סיפור שנקרא תלית של חתן, משהו כזה. מה הסיפור הזה היה? יש חנות בשכונת התקווה בתל אביב, חנות שיש בה קדושה. הגיעה שם בחורה, אמרה שלום, אני רוצה לקנות תלית. את רוצה תלית? אמרה כן, זה סגולה לחתן. לקנות תלית כזאת שמתעטפים בה, זה סגולה לחתן. טוב, את רוצה קצת חתן, איזה תלית רוצה? אמרה לו, אני צריך גודל כזה, ש... היא קונה תלית, תלית כזה לבנה, כאילו זה פוטנציאל לחתן, כי מה רען בזה? בחופה, החתן צריך כאילו להתעטף בתלית. אז כאילו, הנה, יש פה תלית, אז איפה החתן? כאילו, אז זה מזרז את התהליכים, אוקיי, זה הרעיון. ככה מאמינים, בסדר, זה הרעיון, היא נגשה, הגיעה, אני רוצה תלית, קנתה תלית, תוך כדי שהיא קונה את התלית, הוא הורז לה, המוכר מקבל פלאפון. מי זה ידיד שלו? אומר לו, שמע, אתה רואה הרבה אנשים, תעזור לאחיין שלי, נו. אחיין חמוד וזה, צדיק, חבל לך על הזמן. חבל זו בחורה טובה. אומר לו, אתה יודע מה? אולי זה לא מקרה, יש פה בחורה נראית טובה. חכה שנייה, ניקח פלטים, נחליף את העניינים, אולי? זיווג מן השמיים, נפגשו אחד עם השני, איזה יופי, ענביה וגפן, ענביה וגפן. התחתנו, אז הוא פרסם את זה באתר. כעבור חודשיים, מגיעה הבחורה לחנות. אומרת, שלום, אני רוצה לקנות תלית. למה? הוא אומר, שמעתי, זה סגולה, עניינים זה. טוב, היא קונה את התלית, הוא הורז לה, היא מחכה בצד. הוא אומר לה, גברת, למה את מחכה? הוא אומר, מחכה לטלפון. הוא אומר לה, גברת, סליחה שאני אומר לך את זה. אבל פה זה לא חנות לעפיפונים. לא, למה לקחת, גברת? היה פעם אחת, בסדר, בסדר. הרעיון יפה, אבל תתקדמי בחיים. היא אומרת, אני מתקדמת, אבל אני מאמינה שאם נקצב לי, אני אחכה פה ואולי יבוא אליי חדן. מה, אני סוגר בשפע, את מבינה את זה. בסדר, יבוא עד אז, זה. טוב, אני לא נהנים איך, אז בואו, במקום שהחתן יתקשר אלינו, בואו נתקשר אליו. מה, אני מכיר איזה שדכנית אחת. אני מוכן להתקשר בשבילך, כאילו, הלאה, בבא למה שיהיה. טוב, תתקשר, האם תתקשר, אני מתקשר לשדכנית, שלום, שירה, מה שלומך, מה שלומך, הכל בסדר, כן, יש פה איזה בחורה חמודה, כאילו, נראית, בסדר, בחורה טובה, אולי יש לך איזה משהו בשבילה, טוב, תביא את הפרטים שלה, נתקשר לה, נדבר איתה. הוא אומר, הנה, שידחתי ביניכם, היא אומרת לו, בעזרת השם, אני, אם היא נתחתן, אני אודיע לך. הוא אומר, קרוב, כעבור 3 חודשים, מגיעה הבחורה, היא אומרת, אני הייתי, ואני בחורה בת 27, בחורה דתייה, שהייתה אמורה להתחתן כבר בגיל 21, אני לא יודע כמה מתחתנים שם. יותר מוקדם אפילו, כאילו מרביצים את החופשים. חבל הזמן, מה קרה? לא, לא, לא. לעניינו,
בת 21, הייתה אמורה, היא בת 27, קצת התעכבה, ממילא היא אומרת לו, ברוך השם, אחרי 3 חודשים התחתנה, היא אומרת, אני מזמינה אותך לחתונה, אמרה, אני לא יודע אם אני יכולה להגיע, אבל תפס את הסיפור ואני אפרסם. אבל, הרעיון יפה, מה הרעיון? בזה שימו לב טוב. ברור שאם אדם רוצה לפגוש, להכיר, לא לשפוט על פי החיצוניות בלבד, אלא לפעמים יש באמת דברים ש... להיות תמים. להיות תמים, הכוונה, חזר לנו תום, זה גם שקט. כמו תם ונשלם הטקס. סוף כזה, זהו. אני עכשיו רוצה להיות בשקט. אני רוצה לסגור הכל. אני רוצה לסגור עם אצלי את כל הבהילות הזאת, את כל השיגעון הזה, את כל הבהלה. אני רוצה להרגיע. ולכן החיבור הזה בין שני הדברים האלה של השכל והרגש, זה נקרא יישוב הדעת. ממילא, ניתוק של הדברים האלו זה מוות, חס ושלום. ניתוק בין נקרא לזה הגוף לנשמה זה מוות. כשאדם חי בחוסר יישוב הדעת, זה לא חיים. זה לא חיים. אדם כל היום בבהלה מסוימת, לא יודע, לכסף, לדברים, לתעבור, כל היום. זה הרעיון שיום שבת למשל. משום שביתה. יום אחד תעצור, תעצור, תחשוב, תתבונן, תירגע, תירגע. ואני אומר לכם את האמת, מי שחווה את זה, זה חוויה אדירה, להתנתק יום אחד. לא קשור, דתי, לא, אני מתנתק יום אחד, אין פלאפונים, אין אס-אמסים, אני עכשיו שקט, בשקט עם עצמי קצת. קצת עם עצמי, עם המשפחה שלי, עם אשתי, עם הילדים. קצת לעצור, לעצור, אין אף אחד, אף אחד לא רץ. אף אחד לא רץ. הרעיון הזה הוא רעיון שאמור ללוות אותנו, שימו לב טוב, לכל בחינה בחיים. כי ממילא אנחנו רוצים לרוץ. אנחנו מבינים שצריך לרוץ. רק השאלה היא לאן אני רץ, החוצה או פנימה? וביהדות הריצה האמיתית צריכה להיות פנימה, בינך לבין עצמך, בינך לבין הבורא. ואלו המעשים הכי חזקים. תכף דוגמה פשוטה, כן? יש תלמוד נקרא ירושלמי. רוב הלימוד בגמרא, אוי. רוב הלימוד בגמרא זה תלמוד בבלי. זה מה שלומדים ברוב הישיבות, זה נקרא תלמוד בבלי שהגיע מבבל. יש גם תלמוד ירושלמי שנכתב בארץ ישראל. פחות נלמד, גם לומדים אותו אבל פחות. בתלמוד הירושלמי במסכת בבא מציעא, בפרק ב' הלכה ה', שם מובא שני סיפורים מאוד מחזקים, סתם שנבין מה הכוח של יהודי. אחד הסיפורים, סיפור מפורסם יחסית על אחד מהתנאים שם בשם שמעון בן שטח. שמעון בן שטח, הבן אדם הזה היה כדי לפרנס, הוא היה רב מאוד גדול, כדי להתפרנס הוא היה מוכר פשטן, מוכר כאלה דברים כמו ירקות. התלמידים שלו רצו לעזור לו, ראו שהוא כל מה עסוק בפירות, בירקות, וזה, אמרו, נעזור לו, נקנה לו חמור. ובעזרת השם, החמור הזה, הוא יהיה סבל, וזה פרנסה יותר קלה, פחות שעות, נחמד יותר. אז קנו לו איזה חמור יד שנייה מזה ערב, מאדם שלא יהודי, ערבי, ורצו עכשיו לשטוף את החמור הזה, למקו לו חמור, חמור. אמרו, הרב, יש את החמור בקלאסה, כאילו, אתה יודע, בכל זאת. הלכו לקרצף את החמור בנהר. מקרצפים, מקרצפים את החמור, מגיעים לרסן של, כאילו, לחגורה של החמור, מקרצפים, מקרצפים, עד שפתאום רואים שבתוך ה... רס, מתוך הרצועה שלו, יש אבן חן, אבן טובה, יעלום. באים לרב, הרב, התעשרת, התעשרת! זה, אתה מיליונר! אבן טובה! אומר להם רב, שמעון בן שטח, חמור קניתי, אבן טובה לא קניתי. זה לא שלי, שייך לערבי. הוא אומר, תעזוב, הערבי מכר לך, מכר לי מה שיש, הכל. אומר, חמור קניתי. אומר, טוב, הוא שכח הערבי. נכון. אבל למרות, עד כדי כך, ההלכה אומרת שאסור לגנוב מאף אחד. אבדה, גם צריך להחזיר. אז אולי זה כמו אבדה? אמרו, בסדר, אבל אבדה שלו, הוא לא יודע, כן יודע. אמר להם, חמור קניתי, יהלום לא קניתי, והוא יחזיר את היהלום הזה לערבי. הערבי ראה את זה, התחיל לברך, אשרי אלוקיו של שמעון בן שטח. כל כך התרגש מזה. עכשיו, אני רוצה להבין מה היה פה, כן? אם הוא היה לוקח את האבן הטובה הזאת, הרי מה המטרה שהם קנו לו חמור שיוכל ללמוד תורה, לישוב הדת? אם היהלום הזה היה מסתדר כיף לכפליים, שכל החיים שלו אכל ללמוד תורה, איפה? מה עומד על הכף במאזניים השני? נקרא לזה קידוש שם שמיים של איזה אדם ערבי. איפה הפרופורציה? מצד אחד, אתה מסודר לכל החיים. מצד שני, קידוש שם שמיים שאולי אף אחד לא ידע בכלל. הערבי הזה יתלהב איזה כמה דקות, נגמר הסיפור. איפה הפרופורציה? אומרת הגמרא, נכון, אבל זה הפרופורציה האמיתית. לא לחפש דווקא את הטובת ההנאה שלי.
אל תשים את עצמך במרכז. מישהו אמר לי, מה זה התפייסות? או מה זה לבקש סליחה? אמרו ככה, לבקש סליחה זה לא להראות שכביכול הוא צודק ואתה טועה, או ההפך. לבקש סליחה או התפייסות זה להראות שמערכת היחסים שלכם חשובה לך יותר מהאגו של עצמך. זה לא עכשיו תחרות מי מוריד את מי, אלא אני מוכן לוותר מעצמי כי אני מבין שאתה יותר חשוב כרגע ממני. או המערכת יחסים יותר חשובה מהאגו שלי, מהאני שלי. עזבי אותו. אם יהיה לי עוד פעם מפה ליפול. סתם, כנקודה מעניינת, כן? קצת לחשוב על השני, כן? לא, אני אומר את זה כי לפעמים אתה חושב על השני, גם היה פעם זה אימא ובת שהגיעו פעם לקופת חולים. הייתה צריכה זריקה. אז האחות אמרה לילדה, ילדה, באיזה יד את רוצה את הזריקה? אמרה, ביד של אימא. זה גם לחשוב על השני, אבל בצורה השנייה. סיפור שני, כתבתי את השם שלו, אני לא זוכר, שם כזה מסובך, של הגמרות האלה, יש שמות מוזרים כאלה. לא, תשמעו. אחד בשם רב שמואל בר סוסותאי. אל תיקחו את זה כשם משפחה. הוא היה ברומי. תראו סיפור. הוא היה ברומי. קיסרית רומי איבדה את התכשיטים שלה. היא אמרה, מי שימצא את התכשיטים תוך 30 יום ויחזיר, אני מעשירה אותו עושר גדול. מי שיחזיר את התכשיטים לאחר 30 יום, אני עורפת את ראשו. רבי שמואל הסוסותאי הזה מצא את זה לפני ה-30 יום. אבל יחזיר את זה אחרי ה-30 יום. הוא ניגש אליהם התכשיטים, אומר, הנה התכשיטים שלך, מלכה, קיסרית. היא אומרת לו, אתה יודע את החוקים שמי שמוצא לפני מתעשר ומי שמוצא אחרי עורפת לו את הראש. מתי אתה מצאת? הוא אומר לה, לפני. אז למה לא החזרת? הוא אומר לה, רציתי רק להראות לך שיהודי לא מחזיר עבדה כדי להתעשר, אבל גם לא מחזיר כי הוא מפחד שירצחו אותו. אני מפחד רק מבורא עולם ואני מחזיר לך כי זה שלך. היא הייתה המומה, אמרה, אשרי אלוקם של שמעון סוסותאי הזה. גם קיבלה רעידות משהו, התלהבות. בוא נה, תראה איזה בן אדם, מה? תחזיר, תקח גם את הכסף, מה אכפת לך? מה? זה יכולת של האדם להתעלות, קצת להתעלות מעל הביצה שהוא נמצא בה כל היום. אני אומר את זה לכולנו, כי לצערנו הרב, אדם שטוף, שטוף, אתה יודע, כולנו יודעים את זה, כל היום החדשות, אז זה... אתה כולך, באמת, אתה נמצא בכזה מערבולת של דברים, אתה כבר לא יודע מה קורה איתך. בתוך המערבולת יש לך את הרצונות שלך והרצונות של כל העולם, ולמה אתה לא מתחתן עדיין, וכי אני לא מוצא מישהי, ריבונו של עולם. ואתה כולך בבעיות, ומה עם העבודה, ומה עם הקריירה שלך, ומה עם הזה, איזה... אדם, אין לו יישוב הדעת, אין לו יישוב הדעת. לכן אני אומר את זה לכולנו. הדרך היחידה להגיע למשהו, מחר רוחנית, אולי אפילו מחר גשמית גם, יישוב הדעת. אפילו מאדם שאיננו יהודי, אומרת התורה, אתה חייב לשלוט בעצמך. שלא נבין לא נכון, שלא תיתן תקלה על ידי, כן? אמרנו שלאדם שאיננו יהודי יש לו 7 מצוות, ליהודי 613. זה לא הכוונה השני, אבל שכנים בגן עדן. כל הכבוד. לא, זה לא שייך, אדם שעשה 7 מצוות, יקבל אותו שכר כמו 613. זה כמו, יש לך תיק, כן? מה שאתה מכניס בפנים, זה מה שיהיה לך. תכניס הרבה לך הרבה, תכניס פחות, תהיה פחות. כן? ולא כל אחד זה מתאים לכל אחד. כל אחד עם השליחות שלו בעולם. אין אחד יותר טוב מהשני. זה כל אחד עם משהו צריך להכניס בכלי שלו. היה פעם איזה ילד אחד שבא לאמא שלו, אמא, כואבת לי הבטן, כואבת לי הבטן. אמר לו, בטח, הבטן שלך ריקה, תכניס בנו של הבטן, לא יכאב לך. אבא שלו חוזר מהעבודה, אמר לי, אשתו, כואב לי הראש. אמר לו, הבן, בטח, הראש שלך ריק, תכניס משהו לראש. זה לא עובד אצל כולם אותו דבר, אבל הרעיון הוא מה שתכניס, זה מה שיהיה לך. לכן, ציבור יקר, אני אומר את זה לכולנו, שלפעמים אדם צריך קצת להתעלות. ב-14 ביולי 2006, מלחמת לבנון השנייה, קרה אסון, אפשר לקרוא לזה ככה, בספינת חיל הים, שנקראת אחי חנית. אחי זו אוניית חיל הים, חנית. יגנה, סטיל, כן, יגנה מול חופי ביירות. בשעה 8:30 פלוס, חטפה טיל איראני. זה טיל סיני שמיוצר באיראן שברשות החיזבאללה.
הסיפור שהיה מאחורי זה, אני שמעתי את זה לאחרונה, בחור דתי, היחיד על הסטיל, בחור דתי בשם יאיר, הוא פשוט מאוד, זה היה ערב שבת, והוא אמר ככה, הוא בא לרס"ר של הספינה, אמר, תשמע, אולי אנחנו נארגן תפילת קבלת שבת ככה לחבר'ה. בכל זאת, תחילת המלחמה, בואו, אני אתרומם כולם, אבל עזב אותך, מי יתפלל איתך, אבא, מי יתפלל איתך? פה ספינה תתפלל, תגיד בשקט, תהיה בשקט וזהו. אבל לא מאכפת לך, אני אגן תפילה, היא יבוא, יבוא, לא יבוא, לא יבוא. אז אמרו לו, טוב, תקבל אישור מהטבח, כי יש ארוחת ערב, וגם המפקד של הבסיס, אם יסכימו, סבבה. הוא בא למפקד של הבסיס, אמר לו, שום בעיה, מבחינתי, אין בעיה לדבר עם הטבח, כי זה שלא יתנגש מהארוחת ערב, הוא בא לטבח, הוא אומר לו, תשמע, מתי ארוחת ערב? אומר לו, בשמונה. אומר לו, מתי אתה יכול להתפלל ערבית? אומר, תראה, המקסימום שאני אוכל להגיע, זה אנחנו מתפללים 7:30, 7:08, רק מתחילים. בוא נגיד, אם אתה יכול לדחות את זה 8:30 את הסעודה, זה מה שיהיה טוב. אמר לו, דחיתי בשבילך, יאללה, ותדע לך, אם לא באים להתפלל, אתה עולים ישר למעלה. מה בסדר? ארגן קבלת שבת, הכריזו כמה דקות לפני שבת, יש קבלת שבת על הסיפון. והם הגיעו למעלה מ-35 חבר'ה, ועוד פעם הצטרפו לאט לתורת, הוריד כולם הולכים, יאללה, גם אני, ואמר אכפת לי, אתה יודע, יאללה, זה... עשינו קבלת שבת, תפילת ערבית, הגענו 8:30, אני עושה קידוש, כולם שומעים אותי, אומרים אמן, ואז בוף! הוא אומר, כל האונייה הזדעזעה, חשמל כמובן נפל, לא הבינו מה קרה. חשבנו, עלינו על סרטון אולי, אולי נתקלנו באונייה אחרת. ישר הזקה, הוא רץ לסיפון, לעלות על המג של, של הסטיל, לראות, חשבו שאולי נתקלנו במשהו, ואז התברר שהטיל הזה פגע, שימו לב טוב, בעיקר במגורים של כל החיילים. הוא אומר, אם היינו מתחילים את הסעודה ב-8, כבר עכשיו כולם היו למטה. הוא אומר, חס ושלום, באירוע הזה נהרגו 4 חבר'ה לצרנו הרב, אלה שהוא למעלה ולמטה בסיפור. הוא אומר, תראו מה זה לפעמים, אתה מתבייש לעשות משהו. מה יגידו עליי, יצחקו עליי, ירדו עליי. אם אתה מרגיש מבפנים, זה לא סתם אימפולס. זה הרגשה אמיתית שאני עושה דבר נכון, ועד רבה יש כל מיני שעוצרים אותי. אבל אם אני מרגיש שהדבר הזה בוער בי, תעשה את זה. ואתה תראה שלפעמים כל אלה שהיו כביכול נגדך, יעריכו אותך אפילו. כי אנשים מעריכים אנשים חוץ שדרה, אנשים עם עקרונות, אנשים עם אמונה חזקה. גם אם אני לא מאמין במה שאתה מאמין, אבל ברגע שאני אומר שאתה כל כך מאמין בזה, אני מעריך אותך יותר. אתה יודע, לא משנה, אפילו שהדעות שלנו מנוגדות. אבל תאמין בזה באמת, לא בגלל שזה עכשיו פופוליסטי, בגלל שזה עכשיו אין, או בגלל שזה יותר עכשיו מתאים למה שבא לך, לקבל, לא יודע מה, כיסא כזה או אחר, או לא יודע מה, מחיאות כפיים כאלה ואחרות, אלא יודע מה שאתה מאמין. אם תעשה את זה, אתה תגיע לתוך תוך התת מודע שלך. וזה השחרור האמיתי. שחרור מהחומר, שחרור מהירידה הזאת. רק כדי להמחיש לכם את זה, דבר אחד אני אקרא לכם ששלחו לי. אני מאוד התרגשתי מזה. זה סיפור כזה ש... אבל לא לבכות, בסדר? לא, לא שתבכו, אבל זה אותי מאוד חיזק הסיפור הזה. תקשיבו טוב. בשעה 8:30 לערך, בבוקר, איש זקן בשנות 80 לחייו, נכנס למרפאה על מנת להוציא תפרים מה... שחבשו לו יום קודם מהבוין שבידו. שימו לב טוב. אגודל נראה לי, טעות פה. כן. היה זה בוקר עמוס מאוד במרפאה המקומית, והתפעלתי מהחיוניות של האיש הזקן הזה. הוא בן 80, הוא התפעל, הרופא התפעל. האיש אמר לפקידת הקבלה שהוא מאוד ממהר, יש לו פגישה בשעה 9. ראיתי כי האיש מסתכל כל מה על השעונו, והחלטתי לטפל בו, מאחר שדעתי כי הרופא שמטפל בו, יש לו עכשיו הרבה מה לחכות. הורדתי את התחבושת, והבחנתי את שהפצע דווקא מתרפא יפה. רוצה לי את התפרים, חבשתי מחדש את הפצע. תוך כדי טיפול שאלתי אותו, אומר הרופא, ככה, אולי אח, הרופא שטיפל בחולה הזה. לאן אתה ממהר? הוא שואל אותו. האם יש לך פגישה חשובה עם איזה רופא אחר? ענה האיש, לא. אני לא הולך לפגוש רופא. אז מה אתה צריך ללכת? אני צריך לסעוד עם אשתי. אני נמצאת במחלקה סיעודית, בבית חולים, ולאכול את ארוחת בוקר. שאלתי את האיש, מה המחלה של אשתך? אז עונה כי שהיא מושפזת בבית החולים כבר מספר שנים, והיא חולה, לא להפכה לישראל, באלצהיימר. חלת זקנה. בתום הטיפול שאלתי את האיש, האם אשתך תדאג אם קצת תאחר? הוא ענה לי, לא, היא לא תדאג. היא איננה יודעת מה קורה איתה. היא איננה מזהה אף אחד וגם לא אותי. כבר 5 שנים. התפלאתי מאוד ושאלתי אותו, אתה הולך אליה כל בוקר למרות שהיא לא יודעת מה קורה איתה ולא יודעת מי אתה? האיש חייך, הניח ידו על ידי, ואמר,
היא איננה יודעת מי אני, אבל אני יודע מה היא ומה היא הייתה. והוא יצא מהמרפאה לדרכו. בשומעי את דבריו, התאפקתי שלא לפרוץ בבכי. כל גופי רעד אומר. אמרתי לעצמי, זוהי האהבה שאני רוצה בחיי. אהבת אמת. לא פיזית, לא רומנטית. אהבת אמת היא לקבל את השני בכל. במה שהוא היה, במה שהוא כיום, ובמה שהוא יהיה גם בעתיד. אהבה תמימה. אהבה שקטה של יישוב הדעת. לא של בהלה כזו או אחרת לכל מיני דברים הגנוזים בעיד. או בתת מודע. לכן שנתחזק מזה, קצת להתעלות, לדלות את הדברים הנכונים, לעשות את הדברים הרצויים. שנזכה ככה, אמן כולי רצויים.